רוני וימית ומנדי והמשפחה של אמילי, שפשוט היו חלק בלתי נפרד מהעם הזה. ראינו אותם פה באולפנים וראינו אותם בכיכר, והם עשו כל מה שאפשר כדי שהילדות שלהם יחזרו הביתה. אני אומרת לך, רק אתמול דיברתי עם רוני, רוני אבא של דורון, אני אמרתי לו, רוני, אתה האבא עם העיניים הכי עצובות שאני מכירה. והוא אמר לי, כשאני אפגוש אותה, תראי איך אני נראה באמת. ואני מחכה לראות את רוני מחבק אותה, ואת סימונה מחבקת אותה. ואני לא מאמינה שאת אומרת את המשפט, רומי בבית, דורון בבית, בדרך הביתה, שאנחנו הולכים לראות אותם תכף, הם מתחבקות עם האימהות שלהם, כמה חיכינו לדבר הזה, כמה הם חיכו לדבר הזה, ואיזה מסע עומד לפניהם עכשיו. ואני מקווה מאוד שאנחנו נוכל לראות את כל התמונות האלה, הם חטופים שעדיין מחכים שנציל אותם מהגיהנום הזה, שם בעזה. כן, אמרה האחות של דורון, אתמול בחדשות סוף השבוע ימית, היא אמרה, הפרחתי עם אחותי כשהיינו קטנות בלונים לרון ארד, אני שואלת את עצמי אם הילדות שלי או הדורות הבאים יפריחו בלונים לדורון. רק מילה? אבל לא, הם לא, כי דורון חוזרת הביתה. נציג של צה"ל כבר שוחח מהדרך עם 3 החטופות. וואו. הם שמעו קול של נציג של צה"ל. ממה שאני מבין, בדקות הקרובות ממש, בין 3 ל-5 דקות, החבירה הסופית, ונוכל לומר באופן ודאי שהן בידי צה"ל, אבל נציג של צה"ל, של מערכת הביטחון, כבר שוחח עם 3 החטופות בטלפון, בדרך, על הרכבים של הצלב האדום לנקודת המפגש. ואנחנו מחכים לשמוע שהן. מה שראינו, שמחנו על כך שהן הולכות על 2 רגליים.